גדול? אני עשיתי את זה בשבילך. הגדול בשבילך, הגדול. זה אכזרי, מיכל. זה אכזרי. נו? שלום, אסי עזר. שלום. אסי עזר, אני מתכנן. משימה סודי. לאן אתה טס? אני טס לתאילנד. נו. בהמה. ומה אתה אומר על איילה? גואל. פוטנה. איילה, את לא ממזית, את ממזתה. מה אתה? אסתטיקה. אני בסדר, אני ניקיון, אני אסתיקה. אתה תתמודד איתי עד הסוף. אני לפוטנה מתפללת לאללה, וואלה אישי, זו תיזום הכדול, וואלה אישי. אבי ביטר חי בסרט. רגע, אבל אתה שר. אנרגיות חיוביות. זה אקסייטה כזה. ארז, אתה מדיח את שר? שר, אני לא אדיח אותך. אתה תתמודד עם המוגבלות אני לא אדיח אותך, אחי שעה עד הסוף. תתמודד עם האגרופים. זה אקסייט. זה אני אוהבת את האינטראקציה. אתה תתמודד עם האגרופים. אתה תתמודד. מה אתה רוצה להדיח את גואל? תגיד לי, ארז, למה האח הגדול שם ויטרינה בינך לבין מיכל? זה אכזרי, הגדול זה אכזרי. מיכל. אחי, חבל שהוא בת 20, אתה יודע? כן. בן זונה פדופיל. תגיד לי, ארז, את מי אתה מעמיד להדחה? גואל יש לו חסינות, הוא המלך של הבית, יש לו חסינות. בניתי עליו. אני בניתי עליו, איך שכחתי? גדול, אני מצטער. אז את מי אתה מדיח? את אלין? פוטנה. לא, אבל תעשה ביי לאלין, תנו לי ב'. תנו לי יוד. ביי אלין. רגע, מה עוד היה? מה קורה? מה מילת קסם? מה מילת הקסם? אברקדברה. אברקדברה? רגע, בוא נעשה אני לירז ואתה... תשמעי לי שזה... איפה לירז? שקום בבוקר אחרי כוס קפה, לירז, אני לא קם. רגע, אני לירז ואתה ארז. עכשיו תגיד לי להגיד אנרגיות חיוביות, בוקר טוב. תגיד בוקר טוב, לירז. נו, איך עושים בתנועות? בוקר טוב. עם אנרגיות חיוביות. לראש הבית של הביצים שלי. לירז. אתה דו-פרצופי. פלצן. יוסף, אתה פלצני. תגיד לי, יוסף יודע לעשות יוגה בקרטון? לא, מה זה יוגה? במשימה של הקרטון, שהוא אמר לה, אתה יודע לעשות יוגה בקרטון? יאללה, סגור. יאללה, סגור, אז סינברת אותנו.